טוב חברים, תודה שחזרתם אלינו, פרק שמיני, כל הכבוד לכם שהחזקתם מעמד. בפרק הזה, כרגיל, נדבר קצת גם פסיכולוגיה וגם קצת השקעות, וכמובן לא נשאיר אתכם בלי פרקטיקה. אתם זוכרים? בפרק הקודם התחלנו לדבר קצת על עולם ה-IRA, individual retirement account, והסברתי למה לדעתי הכי טוב שכל אחד ואחד מאיתנו, בכפוף כמובן לייעוץ מקצועי, יכול לנהל בעצמו את הקופות וקרנות שלו. דיברנו על היתרונות, ההטבות המס, האפשרות לנהל את זה בחשבון הבנק שלנו, אבל היתרון העיקרי, לדעתי, שאנחנו מנהלים בעצמנו את הכסף, לא חייבים בדין וחשבון לאף אחד. שבית השקעות גדול... משקיע להרבה אנשים, הוא חייב לשלוח להם דוח כל חודש, אפילו כל יום אנשים בודקים האם הקרן השתלמות שלי עשתה יותר טוב מהמתחרה או פחות טוב. אם אנחנו מנהלים בעצמנו את ההשקעות, אנחנו יכולים להגיד, אנחנו מסתכלים לטווח ארוך. ואתם זוכרים, נוסחת הקסם, אחד מהדברים היפים שבה שגרינבאט כל הזמן אומר, It works because it doesn't always work. הנוסחה עובדת כי לא כל יום וכל חודש ואפילו לא כל שנה עובדת. ההשקעה צריכה להיות לטווח ארוך. ולדבוק בה לזמן ארוך. ולכן בתי ההשקעות הגדולים, לצערי, לא יכולים לנהל ככה, זה היתרון שלנו, ולצערי, שאני לא יכול לקבל מהם את זה, שהם חייבים לתת כל הזמן דין וחשבון. ואנחנו, אם ניקח את זה לידינו בעולם הער, יכולים להגיד, זה מה שאני עושה עם הכסף שלי לטווח הארוך. ולאז מתעוררת פה עוד בעיה, ואם אתם זוכרים, אנחנו כל הזמן מדברים על פסיכולוגיה. וזה הקושי העצום להתמיד באסטרטגיה כזאת. כאמור, היא לא כל הזמן עובדת. אך בעיקר, חברים, יש תקופות שהבורסה, אין מה לעשות, יורדת ואפילו ירדה בהיסטוריה 50, אפילו בשנות ה-20 בארצות הברית, בסוף שנות ה-20 ב-90%. אחוז. זה נורא נורא קשה להתמיד, להשקיע במשהו שכל הזמן יורד. אבל אני רוצה להגיד לכם, לחשוב על זה מנקודת מבט אחרת, שהתנודתיות הזאת של הבורסה, שמבריחה כל כך הרבה אנשים, היא היתרון הכי גדול שלנו, לבטח בפלטפורמה של קרן ישלונות וקופת גמל. וזאת מדוע. חברים, כולנו, אני מקווה שלכל הקהל פה, יש איזושהי השקעה במסגרת קרן או קופה, שהוא מפקיד עליה כל חודש. ופה אני מצטט מאמר מתוך, שנקרא בארצות הברית, ועליו כתבתי בהרחבה, בכתבה בדה-מרקר שאתם יכולים לקרוא, אני אפנה לה בסוף, בתחתית הסרטון. ולמאמר באנגלית קראו make volatility your bitch, תסלחו לי על השפה. כיצד התנודתיות בבורסה יכולה להיות היתרון הכי גדול שלנו? וזאת כיצד. תחשבו על זה. אם אתם נכנסים לסופר ובידיכם תקציב של 100 שקלים לרכישת סל של מוצרים. ואתם קונים ביום יום, במאה שקל, סל מוצרים מסוים. יום אחד אתם באים לסופר, פתאום גיליתם שכל המוצרים בסופר, בהנחה של 50%, אחוז, אותם 100 שקלים קונים לכם פתאום לא כסל אחד של מוצרים, אלא שניים. מה אתם עושים במצב כזה? אתם בורחים מהסופר והולכים לסופר מתחרה יותר יקר? לא. אתם קונים אותו סכום ומקבלים פי שניים יותר מוצרים. חלקכם אפילו תגדילו את סכום ההשקעה לנצל את ההנחה. חברים, אותה קו מחשבה של לקנות עוד של מוצר זול, צריך גם להנחות אותנו בבורסה. בנג'מין גם אמר, המורה של באפט, תתייחסו להשקעות כאל רכישות בסופר, שיש הנחה, תקנו עוד, אל תברחו. ואיך זה מתקשר לעולם הקרנות וקופות? שאתם מפקידים כל חודש סכום קבוע מהתלוש משכורות שלכם לחסכונות שלכם, אתם לא מתזמנים, כל הזמן יש סכום הפקדה קבוע. ואם אנחנו מנהלים כל... חודש ומשקיעים את אותו סכום כל חודש באופן אוטומטי, אז אנחנו באופן אוטומטי עושים מה שנקרא מיצוע. אנחנו ממצים את סכום ההשקעה, ונכון שלאורך זמן הבורסה עולה, אבל ככל שיש ירידות, באותו חודש של ירידה אנחנו קונים באותו סכום של כסף את אותו סל של נוצרים או מניות במקרה הזה, וכך לאורך זמן קורה דבר מדהים. אתם יכולים להסתכל פה בגרף, זה מתוך נתונים מזמן אמת שאנחנו רואים. שב-20 שנה האחרונות קרה משהו מאוד מעניין, האפיק הסולידי בבורסה האמריקאית הניב צועה כמעט זהה לאפיק המניעתי. בדרך כלל אפיק המניעתי דיברנו, הוא נותן קצת יותר, אבל בשנים האחרונות היו שני משברים גדולים שהורידו את הצועה. אבל שימו לב למה שקרה לשני אנשים, שאחד הפקיד כל חודש אלף שקלים לאפיק הסולידי, והשני הפקיד לאפיק המניעתי, התנודתי יותר. רוב האנשים יגידו, אני מעדיף קו ישר, סולידי והכל טוב. אבל לא, תראו, ראו איזה פלא, אותו אדם שהפקיד להפיק המנייתי, התנודתי יותר, ניצל את התנודתיות הגבוהה בשוק המניות, וכך התשואה שלו על הכסף, על ידי כך שהוא קנה עוד מוצרים בירידות, בסופו של דבר, שהבורסה עולה, ואמרנו, בסוף היא עולה, אז הוא בעצם, התשואה שלו על הכסף הייתה פי שתיים יותר גבוהה, וגם סך הכל הכספים שהוא צבר היו גבוהים יותר. תראו, זה 350 אלף שקל לעומת 230 אלף שקל. כלומר, אם אנחנו גם משקיעים לטווח ארוך וגם מפקידים כל חודש, לא רק שהתנודתיות של שוק ההון איננו אויב, אלא זה החבר הכי טוב שלנו. תזכרו את זה פעם הבאה, זה המקום חברים להשקיע לטווח ארוך ולהיות אגרסיביים. תודה רבה, ביי ביי.